שעה שלמה, כשכון הריה, מוס מאוד מצומת את המזרח עד נהריה. זה בגלל תקלה במערכת הרמזורים. זה איזה קושי של כביש זה, וגם עכשיו תוסיפו רמזורים תקולים. כבר באוויר. אנחנו ביחד בסיפור הזה. שיש לצפון עמוס מקסם עד ניצני עוז חצי שעה. וזה הכל. 1-800-891-8. זה מספר הטלפון, אם תרצו לעדכן בכל מה שקשור אך ורק בתנועה, לשידור, כל מה שאתם מספר לנו. עוד אחד לא הצליח. אתם יודעים כיצד הוא קיבל המכה? כזה שקרוב לצד השמאלי, על ידי משאית. גלגינוע, קורקינט חשמלי, אורך חינוע, הוברבורד או סגווי, חייבים לחבוש קסדה. או, ממלאים דחות. מה יהיה רשום שם? נהג פרייבט, אשר חושב על עצמו, חכמלוק גדול, עקף את הפקק דרך תחנת דלק. נו, כמו כל אלו אשר חושבים על עצמם יותר מדי. סיפרתי, לא? שים לב, רכב נעצר בשולי הכביש בהמשך הדרך. הם לא חושבים שרק בגללם הפקק נוצר, שהם בפריצה מהצד דרך התמרור משולש, תן סוג דימה, ששמים פס עליו, סתמים את הגרון לתנועה. שכל אחד מי שנוסע על פי החוק ישר ומתמלא בשנאה. אמר לך כאילו מגיע לך לקפוץ לפניי. מי אתה בכלל כאן בכביש? אתה מגן דוד אדום או הצלת חיים? על מה מבוסס טענתך? זז אתה הצידה. לא רוצה. אתה חוצפן, אתה חושב עצמך כך מלוק יותר מדי. תישאר בשוליים, אבי תמרור משולש, תן זכות קדימה. תן לי זכות קדימה, אף אחד לא הכריח לך לקפוץ דרך עקיפה. תחכה, הנה אחריי משאירים לך מרחק. אבל אם לא היו נתנים, לא היו חוצפנים. לא, רק לפניי. תראה, אני מצלם. שמת לב? הנה מצלמה. אתה שמגעת לי ברכב וסגרת לי מראה ימנית בידך, אתה לא חושב התהפכת בפושע? סנוורת לי רכב וברחת משוליים, אוי ווי. חבר'ה משוליים, במה אתם מצליחים? בחוקי ידידות, פרה פרה, בתנועה איטית בפקק. אבל הפקק הוא בגללכם בלבד. מה רמזור? רמזור יש בכל מקום. אתם בפריצה.
סדק בתחנת דלת מייצרים אותו פקק. אז סליחה, אין פה ידידות, שום דבר. אתה לא חבר, אתה לא ידיד. אתה חוצפן, אתה מזלזל בי. ברור שנהג המשאית סתם לא נתן לחוצפן להיכנס מהצד, אבל חוצפן הוא כן חוצפן, אז תאונה, או שיותר אמיתי, כמו שנהג יגיד לשוטרים ולשופט, הפרייבט נכנס בו משטח מת ימני של המשאית. לא ראיתי, יגיד, והוא יהיה מוצדק ב-100%, כי שם אמת שטח מת מימין, בגלל לא עוקפים את משאיות. חוץ התאבדויות, כמו שפנוען, דרוס מוות על ידי משאית תוקנות לפני כמה חודשים. היי, במה ציפית? לעבור מהר מכולם? ועכשיו כולם זזים כשאתה ממלא דחות בשוליים. לא חבל? כן, יש לך ביטוח. הוא ישלם למרות אתה אשם בתאונה. אבל 10% במחירון לרכב שלך כבר ירד, בביטוח לשנה הבאה כבר עלה. על החוצפה, על החוצפה. ומה עושים השדרים? ממלאים דוח ושום דבר בשביל לסתום פריצת ג'וקים ולהחזיר אותם חוצפנים בתור. שום דבר. אשדודים, אין לי מילים בשבילכם.